אבקש לקרוא לחבר של ג'ו, חבר כנסת בן ארי. המראה הזאת הייתה איזה מין, איך צריך לראות יהודי בריא. זו גמרא במסכת סוטה מאוד מפורסמת, שמספרת שכשהביאו את גופתו של יעקב אבינו למערת המכפלה, באו לקבור אותו, ופתאום הייתה עתירה לבגץ. עתירה לבגץ. צו הפסקת קבורה, הגיש עשיו, אמר, רגע, אני פה הבכור, אני צריך לקבל פה את החלקת קבר הזאת, מה פה הוא דוחף את עצמו, אח שלי הצעיר? זה פה לא הולך ככה. ואז התחילו להתווכח איתו, הילדים, לא נעים, הדוד, מדבר, עשיו הרשע, אבל בכל זאת, דוד, גם יש לו עתירה מהבגץ, לכאורה הוא צודק. הוא אומר, תשמע, מכרת, מה הוא מכר אותו? איפה השטר? תראו לי שטר. אז היה שם בחור נמרץ, והחליט לפתור את הבעיה בדרכים הלגיטימיות, המסודרות, הרגילות, ללכת להביא את השטר. ואמרו, ישלחו את נפתלי, שהוא יודע לרוץ מהר, נפתלי איילה שלוחה, ירוץ למצרים, תוך שבוע, שבוע וחצי יגיע למצרים, עוד שבוע וחצי חזרה, והכל ייפטר, תוך שלושה שבועות הכל ייפטר. מספרת הגמרא, היה שם אחד שכשהיו מדברים על כל מיני מילים כאלה, בגץ, מה בגץ, לא נכנס לו באוזניים. אחד קראו לו חושים בן דן, היה לו אוזניים כבדות, אומרת הגמרא. שואל, מה קורה פה? נמצא לוויה של סבא. אז הסבירו לו, זה הוא כן הצליח לשמוע כנראה, הסבירו לו שיש פה מישהו שהגיש בגץ, לא נותנים לקבור את אבא עד שלא יביאו את השטר. הוא אומר, ועד שיביאו את השטר, יהיה אבי אבא מוטל בביזיון? אנחנו יכולים לסבול את החרפה, את החילול שם שמיים הזה? שקל קולפה, הוציא את המקל, מחה הרישה. הפריד לו לעשיו את הראש מהגוף באותה הזדמנות, וככה היה אפשר לקבור את יעקב אבינו, בלי לחכות שלושה שבועות בביזיון. אנחנו מדברים על ג'ו, בשבילנו אנחנו יחסית בגיל היינו צעירים. אבל כמו שאמר ברוך, יחסית אליו באמת תמיד היינו הזקנים. הוא, הייתה לו רוח שדיברתי עם קרן בשבעה, אמרתי לה, תמיד שהיינו פוגשים אותו, זה היה תמיד משב רוח מרענן. תמיד, גם כשהוא היה כועס, או משהו היה נורא מרגיז אותו, זה תמיד היה עם החן שלו, זה אמת כזאת, אבל אמת של שמחה. תמיד אני אומר, אחד האויבים הכי גדולים שלנו, זה להיכנס לעניין של מרמור. יש עניין שאכפת לי, ואני רוצה, וזה. זה שלב אחד. ושלב שני, שאנשים מגיעים למצב שהם ממורמרים. ג'ו לא היה ממורמר, ממורמר זה אויב. מרמור זה ממש אחד הדברים שיכול לגרום לבן אדם להגיע למקומות לא טובים. ג'ו לא היה ממורמר, היה אכפת לו. הוא ידע שאני יכול לעשות. הוא ידע שאני חייב, הוא ידע שהוא חייב לעשות. גם אם זה זה, ותמיד, תמיד, תמיד זה היה עם, כמו שאמרתי, עם סוג של חן, עם חיוך, עם איזה שובבות, אפשר להגיד. לכן אני אומר שכל הזמן אנחנו הרגשנו לידו, ליד ג'ו, הרגשנו שהוא היה אמנם בגיל, הוא היה זקן ואנחנו הצעירים, אבל באמת הוא היה צעיר בשובבות שלו. אני לא יודע איך הייתה מערכת היחסים שלו עם הנכדים וכן הלאה, אני מעריך שזה היה בדיוק אותו דבר. אני לא יודע, לא מכיר את המערכת הזאת. שובבות ותמיד כזה קונדסות כזאת שאפיינה אותו את ג'ו. הרב כאן היה, תמיד ערב ראש השנה, היה מדגיש את הנבואה של צופה נתתיך לבית ישראל. שיש לנו תפקיד בדור הזה, למי שהיה קרוב לדרך שהרב כהנא התווה, זה לא ללכת ליד הדברים, לא לזחול לידם, אלא בבחינת צופה, בבחינת זה שנושא את השופר לפני המחנה,
ומכוון את המטרה, ואומר לאן ללכת, ומשמש כדוגמה אישית, אז אני ממש מרגיש שאני אמרתי לקרן גם כן בשבעה, אמרתי לה שכששמעתי שג'ו נפטר, זה כאילו היה בשבילי עוד פעם בשורה שהרב כהנה נפטר. זה היה בשבילי כאילו חלק ממנו, חלק מהדבר שכל כך ייצג אותו, גם בחברות המאוד מיוחדת ביניהם. ואני מרגיש שעוד אחד מהחבורה המרכזית הזאת של צופן את התיכה לבית ישראל היום לא איתנו. ולכן חשוב ההספד, ההספד המשמעות שלו היא שנלמד מהדמות הזאת ונוכל ללכת בדרכה, ובעזרת השם שהדרך הזאת גם כן תוביל אותנו למקומות שהם חלמו עליהם ושהם כל כך נלחמו עליהם כל חייהם. יהי זכרו ברוך.